היום בתוכנית שלנו הנושא הוא אחרי 20 שנה. וביקשנו לשלוח מכתבים או יצירות שלכם, העוסקים באירועים שקרו לפני שנים רבות והשפיעו עליכם. משלל המכתבים ששלחתם, בחרתי לקרוא מסר של אב לביתו. הילדה שלי. זה השיר שאני ואימך הקשבנו לו יחד לפני 20 שנה. מאז נפרדו דרכנו. את הקן שבנינו יחד ובו נולד, עזבתי מעט אחר כך. אחרי 20 שנה את עוד מנגנת גיטרה ישנה, את עוד מתכוונת מבין המיתרים לטוב שבשירים עוד לא נכתב. חלפו 20 שנה והמציאות הנחשפת השתנתה. אחרי 20 שנה שוב אינני ילד, תמו נעוריי, שיבה זרקה במלך, רק את עודך עימי, איתך שוב אל עצמי אני חוזר. את גדלת ילדה שלי, כבר אישה. עוד אותו הצליל, עוד אותו הטעם, שמור כמו יין, יין טוב, מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, לכי לך אל הרחוב ושוב עולה השיר, ושוב עד כלות הנפש, פרי געגועי, ימי רימון וגפן, ברוח בי עוד שר, רועד אותו מיתר 20 שנה. עוד אותו הצליל, עוד אותו הטעם, שמור כמו יין, יין טוב, מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, לכי לך אל הרחוב. הקול הקטן שלך מאז היית ילדה ממשיך להתנגן בי. התמונות מאז צפות בי כל פעם מחדש, ואני מדמיין אותך אז, ואני רוצה לנחש איך את נראית עכשיו. השבוע חגגת 20 חורפים. חלף זמן רב מאז נפרדנו, אך דעי לך, עזבתי את הבית, לא אותך. אחרי 20 שנה היו היה לי רע את שיר המעלות, האם אתה שומע? השיר עד יום מותי נושאת את תפילתי המנגינה. עוד אותו הצליל, עוד אותו הטעם, שמור כמו יין, יין טוב, מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, וכי לך אל הרחוב. שוב אותו הצליל, שוב אותו הטעם, הבטחתי לעצמי ולך שלא ירחק היום וניפגש. מתנגנת בי מנגינה בוקעת מבין אצבעותיי, וכי לך אל הרחוב. החיים שלי ממשיכים בך, וימשכו בך עוד שנים רבות. אלו החיים שהחלו לפני 20 שנה.
עד כאן המכתב המסיים את התוכנית. אני חיים סרוסי. לילה טוב.